חושבת שאני באמת הצלחתי להתעמק בסיפור, שזה לא כמו לשבת בכיתה ושהמורה אומר מה שכתוב בטקסט בתנ"ך. אנחנו למדנו אחד מהשני ומעצמנו בעצם, עשינו כאילו חקרנו באינטרנט, עשינו כל מיני, כאילו היינו צריכים לחקור לעומק, ולא היה לנו מאיפה, לא היה לנו מורה שיבוא ואיתנו מידע. אני עושה בפרויקט על בת שבע ודוד, אבל אני לקחתי את זה בדיוק הפוך מהנקודת מבט של כל הפרשנים, שהם אמרו לא, בת שבע בכלל לא התחתנה איתו, הוא היה גוי, הם התגרשו ודברים כאלה, אבל אני לקחתי את זה למקום שבת שבע באמת אהבה את אוריה, ובאמת הקשר שלהם לא היה קשור רק למין וככה, וכשדוד קרא לה אז היא ממש לא רצתה ללכת אליו, ואחר כך היא ידעה שאם היא לא תלך אז הוא ירצח את אוריה, אבל כשהיא נכנסה להיריון היא ידעה שהוא ימות בטוח. נניח ותמר הייתה הולכת להתלונן במשטרה. אז בעצם חיפשנו עדויות באתר עדות, ופשוט על אונס ודברים כאלו, ולקחנו את כל הרגשות שלהם ואת הדברים האלו, ופשוט הכנסנו את זה כדי להכניס יותר רגש ויותר עומק. מרגישים כל מיני צדדים, גם יש לה רגשות אשם שהיא רצחה מישהו, והידיים שלה שהם כאילו לעולם לא התנקו, והיא לקחה חיים של בן אדם. אבל גם עם משהו כזה של, כן, הוא היה איש נוראי, והוא רצח המון אנשים, ובעצם היא הצילה עם שלם יכול להיות.